עובר חודש, חודשיים, שלושה, עוברים 11 חודשים, קורא לי הבוס ואומר לי, דליה, את טובה, את חכמה, את אינטליגנטית, את ממש נהדרת, את מפותרת. בעצם את כל הידע של מרצים, מבל, אנשים שעומדים ומדברים, את הולכת ומבצעת במרכז, איך זה נקרא? מרכז המרצים לישראל, בעם. בעם. מה זה הדבר הזה? מרכז המרצים לישראל זו חברה ש... בוא אני אספר לך בכלל איך אני מגיעה לשם. Yeah. אני מסיים את הצבא, הצבא מסדר סידור עבודה, לקצינים בכירים, קצינות בכירות, משמ"ס, גן אלוף הייתי, ומסדרים לי מקום. אומרים לי, יש מקום נהדר, לכי לשם. אני מגיעה, מסתבר שזה נקרא מרכז המרצים לישראל. הבעלים אומר לי, מצוין, את תעבדי פה, הכי טוב שבעולם. אמרתי לו, יופי. ואני מתחילה לעבוד, ועוברים... עובר חודש, עוברים חודשיים, אני לאט לאט מבינה מה הולך, מה קורה, אני מנהלת כל כך, כל כך, כל כך, כל כך. התלהבתי מהרעיון שאני מנהלת. מי שמע, בצבא היו לי את כל ה-who's and who's, והייתי מנהלת, אבל פה קיבלתי כותרת מנהלת. תראי כמה הסמנטיקה משפיעה, ואתה פה בצבא, פה באזרחות, מרגישה אחרת. אחרת לגמרי, מנהלת, אני כבר כולי, הכתפיים שלי מתרחבות, ובכלל הכל נעשה רחב. אוקיי, עובר חודש, חודשיים, שלושה, עוברים 11 חודשים, קורא לי הבוס ואומר לי, דליה, את טובה, את חכמה, את אינטליגנטית, את ממש נהדרת, את מפותרת. מסתכלת עליו, אני אומרת לו, על מה ולמה? לא, תראי, את רוצה כסף, את היית בצבא, אז יש לך פנסיה ואת רוצה יותר. ו... אני לא מבינה מה הוא אומר לי, אבל אני מבינה דבר אחד, זה לא יקרה. ואז אני אומרת לו את משפט המפתח שלי, אני קונה אותך, כמה? מה זאת אומרת? ככה, זה בא לי. זה האומץ שבא לי. אני קונה אותך? כמה? לא ידעתי מה זה חשבונית, מה זה קבלה. לא ידעתי כלום וכלום וכלום. אמרתי, זה לא יקרה לי. אותי לא יפטרו. אם יהיה מישהו שיפטר אותי, זה אני את עצמי. ואני עדיין לא הגעתי לשיגעון הזה, אבל אני גם מאמינה שאני לא אגיע. בכל אופן, הוא היה מופתע. והתחלנו לעשות מסע ומתן. אז באותה פגישה שהוא בעצם קורא לך... לא, הוא קורא לי לפיטורין, ואז אני אומרת לו, אני קונה אותך, והתחלנו לעשות מסע ומתן. ככה וככה וככה, ואני לא מבינה מה זה. והוא אומר לי, זה מחיר, ואני אומרת לו, רגע, אבל זה מה זה מה? מה פתאום אתה מעלה לי את המחיר? לא הבנתי. שום דבר, הכל בסדר. צריכים לזכור שהיה לי קצת כסף כי השתחררתי מהצבא, והצבא נתן לי איזשהו סכום כסף, וגם צבי, בן זוגי, אמר לי, סיפרתי לו את זה, אמר לי, אני מאחורייך, מה שאת רוצה. ידעתי שיש לי גב, אבל חייבת להודות, לא צריכה גב, יש לי את עצמי. יש לי כוח, ואני עם זה אעבוד. והיית נחושה בדעתך לקנות את החברה הזאת? קניתי את החברה שפיטרה אותי, וקניתי אותה, וברגע... שנגמר העניין ועשינו הסכם והחברה עברה לרשותי, הרגשתי בעננים. שבעצם אני לקחתי גם החברת שלי כאן כי טובי המרצים בארץ צריך לעבור דרכך כדי לשמוע אותם. זה נכון, אני מייצגת את טובי המרצים בארץ והם פונים אליי דרך אגב. זה לא שאני אומרת בוא אליי, בוא אליי, בוא, לא. יש לי אנשים שפונים אליי ומבקשים ממני, כולל היום. אני לא מקבלת כל אחד, ואני גם יודעת לבחון ולראות אם הוא שווה או לא שווה, למרות שלא שמעתי אותו. איך את יודעת? יש משהו באינטואיציה שלי שיודעת לעשות את זה. אני יודעת. תראי, קודם כל אנשים מפורסמים, אני מכירה, צבי יחזקאלי,
אנחנו מכירים. מכירים, כתב ודתי, ואני מאוד, אגב, הוא כל שבוע שולח לי את פרשת השבוע שלו, והוא מקדיש אותה לכמה אנשים, גם לאורי זוהר הוא מקדיש, אבל גם לאימא שלי. עכשיו אני אספר לך מה רבי נחמן אומר על יום הולדת, שבעצם כל יום הוא יום הולדת, כי אנחנו נולדים מחדש. וזו הסיבה שאני הולך למעיין, אנחנו יוצאים ממים כל יום. וכל תהליך בחיים הוא בעצם סוג של לידה. אנחנו חושבים על רעיון, יש לו עיבור, יש לו הרעיון, והוא יוצא לפועל. כל פעולה שלנו ביום היא סוג של לידה. אנחנו קובעים את לידתנו. העולם מתחדש בכל יום, ואנחנו יכולים להצטרף לזה. ויום הולדת, אומר רבי נחמן, זה הרגע שאת הופעת בעולם. למה הופעת בעולם? כי העולם היה חסר. את השלמת את העולם בעצם הגעתך לעולם. זאת אומרת, העולם חסר בלעדייך. היה חסר בלעדייך והשלמת אותו. ולכן כל הפעולה שלך בעולם זה הרמוניה אחת, שלמות לטובת הטוב. נכון שבני אדם מוכרים רק לעשות אולי לא טוב, ראינו מה עושים שכננו. אבל אנחנו נולדנו אל הטוב, להשלים את הטוב, להיות חלק מהרמוניה אחת גדולה. וזה יום הולדת, שאת משלימה את העולם. איך? בכישרון, בייחודיות, במתיקות, בטביעת האצבע הנשמתית שלך, אין עוד דליה בעולם. ולכן העולם חסר אותך כשאת לא נמצאת ואת לא דליה. ולהיות אני, ולהיות מי שאני, זה להיות באמת, זה להיות בטוב, זה להיות בהשלמה, זה להיות בשמחה ובהרמוניה הגדולה של העולם. שתזכי תמיד להיות בהרמוניה עם כל אוהבייך, עם כל הסביבה, ועם העולם, ועם האדם, כמו שאמר מאיר אריאל. וזהו, ושתמשיכי לעשות חיל, ולהיות בשמחה. מזל טוב. ואני, ליבי ממש מתרחב כשאני רואה איזה כל שבוע. הוא עושה את זה לעילוי נשמתה. לעילוי נשמתה, כן. תראי, אני מסתכלת כאן על רשימה שאספתי מתוך 1,500 מרצים. זה לא נגמר, כאילו, מאיפה אני מתחילה? אלון בן דוד, אורי סלוני, מודיע קורן, אורית וולף, אורית אדטו, אורית קסטלבלום, אני רק באלף, אורן נהרי, אורנה בנדור, איגי וקסמן, אינן הייטנר, איריס קול, איתי הרמן, אסה קשר, אוסנת וישינסקי, אסף ליברמן, אסתר עוד שחמור, אפרים לפיד, אפרים סידון. את באלף. אני באלף, אני לא עושה את זה לגאולה אבן, בן מיטלן, בן דרורי, מיני, בן שני, גדי טאוט, גדי לבנה, גדי סוכן, גדעון רייכר, גיא גודס, גיא מרוז, גיא פלט, גידי אורשר, גיל חובב, גיל קופץ', אני דילגתי. מה גורם לאדם לעמוד על הבמה ולרתק קהל? או מה יש שם בדבר הזה? תראי. א', בהחלט צריך קריזמה. קריזמה, שוב אני קופצת. יש איזה מערכון נהדר שאני מראה אותו בהרצאה שלי, מרצה דוב או מרצה טוב. ואחד מהקטעים המדהימים זה על פותחת ענפים. זה קטע אדיר, ואני כזו לפעמים. אלא מה? אמא של אדיר מילר. אמא של אדיר מילר פותחת ענפים, והיא מתחילה לדבר, ופשוט זה נורא והיום, כי כל דבר שהיא אומרת מזכיר לה משהו אחר, ומזכיר לה משהו אחר, אז היא קופצת. אז אני גם פותחת ענפים, אני כזו, כן. אבל אני גם יודעת לזכור את הענפים, ולזכור על איזה ענף הייתי. תראי, מרצה טוב, ואני יודעת שהוא טוב, כי יש לו קריזמה. וקריזמה זה דבר, יש טוענים, יש מישהי שטוענת שאפשר לרכוש קריזמה, ויש, וזה נכון. אלא מה? לי, אני לא רכשתי. אני, מה שאני, ואני יודעת. אני, בזמנו, אני מדברת על מרצה טוב שלא מפחד לעמוד על הבמה, ואין לו פחד קהל. רבותיי, תקשיבי לי את, הפחד הכי גדול שיש לאנשים זה פחד קהל. פחד קהל. כי מה? כי לא יאהבו אותי, כי לא ירצו אותי, כי אני לא מסוגלת לעמוד על הבמה ולדבר מול האנשים. אני מפחדת, זה פחד נוראי. ותאמיני לי שיש לי הרבה מרצים שלא היית מאמינה. זה לפני, הם עולים לבמה, את לא יודעת. אבל את לא מבינה, יש כאלה שלוקחים כדורי הרגעה, יש כאלה ש... זה מאוד מאוד מפחיד. ואני רוצה להגיד לך שגם לי היה פחד קהל. קשה לי להאמין. קשה להאמין. היה לי פחד קהל נוראי. אני עברתי כל מיני תרגולים כאלה ואחרים.
ועליתי על הבמה, ושם נפגשנו, את באתי עם אבא שלך. אוי, נכון. ועמדתי בפני 1,500 איש. דקה לפני זה אבא שלי מתקשר, דליה, אולם מלא. אבא שלי, שלך. מהקיבוץ. כן. מהקיבוץ. אבא יהודה. אבא יהודה, הוא מאוד דאג. מאוד דאג. שאולי אני עושה... זה היה בבית האופרה. נכון. הוא מאוד דאג, דליה, האולם מלא. אמרתי, אבא, האולם מלא, אתה לא מבין, אין מקום. את בטוחה? הוא כל הזמן, הוא גם היה משדר לי שידורים של חוסר ביטחון, אבל הייתי... זה דווקא אנשים הקרובים אלינו. נכון, חוסר ביטחון. נכון, נכון, שזה באמת... לפתוח ענף? לא, אני לא אפתח. למרות שהוא ענף מאוד מעניין, הרבה נשים שאני פוגשת, כל כך יכולות ועם כל כך הרבה אפשרויות של עשייה, עם חוסר ביטחון, עם תחושה שאני לא שווה. אז רגע, אני אחזור תכף לזה שהייתי על הבמה. אבא שלי כל השנים היה מתקשר אליי, הייתי בצבא, היה מתקשר אליי, הוא קיבל ברוב טיפשותי, ברוב מה שנקרא, לא ידעתי, הייתי שלחתי את עיתון במחנה לכתובת של ההורים בקיבוץ. לא, לא, הוא מסתכל, מפטרים. דליה, יפטרו אותך. וואי. וככה במשך כל חודש טלפון מפטרים אותך, תיזהרי. ואני חיה עם זה בחיי כל השנים. עד שהשתחררתי מהצבא, עמדתי בבקום, התקשרתי לאבא שלי ואמרתי לו, זה היה אחרי לידת הילדים, ואמרתי לו, אבא, אני עכשיו פה בבקום, אני משתחררת, לא פיתרו אותי. הנה. הנני. אני חוזרת בחזרה לבמה, פחד קהל. זה מפחיד. ביום באופרה, שבו אני הרגשתי כל כך טוב, כל כך חזק. אירועים אחרים, תמיד הייתי מוצאת כל מיני סיבות למה אני לא אפתח את האירוע. אולי נביא מנחה אחר, הוא יעשה את זה יותר טוב, אלק. זה בגלל שאני פחדתי ולא הודיתי בזה. אז מה קרה? מה הייתה? עברתי תרגולים. עם אביגיל טננבאום, שהיא המנחה של המרצים בטד. Mm. שהיא עשתה לי קורס עם עוד מישהי, ופשוט למדתי לעמוד ולעשות את מה שצריך לפני, מן תרגולים כאלה, נשימות והכל, ואני עומדת על הבמה, ואני פשוט נותנת 5 דקות, לא יותר, של חיי. ואחד הדברים שאמרתי שם, וזה אפרופו, מה צריך מרצה? ההרצאה צריכה להיות טובה. מה שחשוב בהרצאה זה הפתיחה והסיום. אבל מה שיותר חשוב, שבין הפתיחה לסיום לא יהיה מרחק רב מדי. זאת אומרת, שכשאתה עומד ואתה מתחיל לברבר, ואתה מתחיל לדבר, ואין לזה סוף, אתה אולי... מאבד, אתה מאבד את הקהל. הפתיחה והסיום. ומה שחשוב... זה המרחק ביניהם. כי היום אנחנו נלחמים על שימת לב. על איפה אתה לגמרי. מחזיק את היכולת של האחר להיות איתך. זה בדקה הולך לאיבוד. לגמרי. וגם היום אנחנו בתקופה של וואטסאפים, אס-אמסים. טיק-טוקים. הכל, מהר. 2 דקות, יותר מזה לא. אפשר להעביר מסר בשתי דקות? כן. אפשר. כמובן ששתי דקות זה מסר של מה שנקרא שיחת מעלית, מה שנקרא, שפוגשים מישהו במעלית, ותוך 2 דקות אתה יכול להגיד לו זאת, אני דליה, בוא ניפגש, יש לי משהו נורא מעניין בשבילך, לא יודעת מה, אבל זה נקרא. אבל אנשים אין כוח לשמוע ארוך. נכון. גם שעה זה ארוך. נכון. הרצאה. אז בעצם אם אני מנסה להיות בצד של הקיר הרביעי, של הקהל, ואני חושבת על רוב, כן, כי לא כל אחד בקהל הוא אותו אדם, אבל אם מה אדם רוצה, גם אם הוא לא מנסח לעצמו את זה, לצאת אחרי הרצאה טובה? תראי, קודם כל, אני עם הקהל, אני מחפשת ערך מוסף. אני מחפשת משהו שאני באתי לפה ויצאתי עם משהו בכיס. מה? עוד משהו שלא היה לי קודם? עוד משהו שלא היה לי קודם, ידע מסוים, תובנה מסוימת. סתם דוגמה, לא סתם, אלא דוגמה טובה. דור נשר. דור נשר, הוא לפני 10 שנים, הוא מרצה שלי, לפני 10 שנים קרה לו אירוע מוחי.
למחלה נקראת אפזיה, והוא נותן, התחיל לתת הרצאות. התחיל לתת הרצאות על 6 המילים הראשונות שהוא אמר... אחרי האירוע. זה אירוע מאוד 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 קשה, ויש אנשים שלא מסוגלים להתגבר. והוא עשה את זה עם כל מיני דרכים, ואני שמעתי את ההרצאה של דור נשר, הוא הזמין אותי לבוא לשמוע את ההרצאה פעם ראשונה. אני יצאתי מההרצאה הזו, זה אפרופו השאלה, כי אני אומנם פותחת ענפים, אבל אני מאגדת אותם. אז השאלה הייתה, אם את יוצאת? ואני יצאתי, קודם כל יצאתי עם בחיים לא שמעתי כזו הרצאה, ושמעתי מאות. דבר שני, הוא מדבר אליי גם. הוא נכנס לתוך הלב שלי. אני בעצם שומעת אותו מדבר, ואני בוחנת את עצמי, ואני אומרת, רגע, זה מתאים לי? זה נכון לי? אני שואלת את עצמי אם זה נכון. כן, זה מתאים לי. ואז אני אומרת, הוא צוחק, הוא צוחק על עצמו, הוא צוחק עלינו, הוא צוחק על החיים, אבל הוא מחבק אותנו. הוא מדבר על משה רבנו, שגמגם, והוא גם. ויש בו, אז לכן אני אומרת, חשוב מאוד לטעמי, של ההרצאה הזו תהיה ערך מוסף. בלי ערך מוסף, ולא משנה מה הוא. תובנה חדשה, תחושה חדשה, אהבה חדשה, שנאה חדשה. זה הכל. צריכה להיות בהרצאה. ואני חושבת שמהניסיון שיש לי, ויש לי ניסיון רב, הצלחתי לאתר את אלה שיודעים לעשות את זה. עכשיו, שני דברים יש לי להגיד לך על זה. אחד, שאני זוכרת את הערב הזה בבית האופרה, וזאת הייתה הפעם הראשונה שראיתי אותך אחרי המון המון שנים, פתאום היה לך שיער ארוך. פתאום היה בך משהו מאוד רך ונעים ואימהי, ואני חושבת שאימהות עושה משהו בכל זאת. אבסולוטלי, לגמרי. ענף השני שרציתי להגיד לך, הנה, את רואה, אני גם... פותחת ענפים. גדיד עושה. זה אצלנו, אצל הדוסים בסוכות, יש כמין כזה דבר שמאחד את כל ארבעת המינים, קוראים לזה קוי שלך. את מכירה, זה כזה מין כיס כזה שלה. בטח. הדס והרבב. הכל ביחד. והלולב. אז אני עושה רגע קוי שלך. את יודעת שלמדתי על בשרי את מה שאת אומרת, ואולי זה מסר כדי להרגיע הרבה נשים שעומדות על במה, שפעם בחצי שנה באה לכאן קבוצה מארצות הברית של מנהלות בית יעקב. מכל רחבי ארצות הברית הן באות לבניין בירושלים שנקרא אש התורה, מול הכותל, בניין מאוד יפה, ואני מרצה להם, אני הרצאה האחרונה לפני שהן נוסעות לבן גוריון, אני צריכה להדליק אותם על הארץ ועל הזה. וזה לא כמו שישראלים קובעים הרצאה, זה הכל מראש, ואיפה זה יהיה, וזה... וחצי שנה אני מסתובבת בבית הלוך חזור, איך אני אעשה את זה, וזה באנגלית, וזה... ובעלי אומר לי, תגידי להם שאת לא יכולה, תגידי להם ש... ואני אומרת להם, לא, לא, אני עושה את זה, אני אומרת, לא, אני עושה את זה. ואז ביום ההרצאה הוא רואה אותי מפורקת מרוב פחד, והוא אומר לי, תגידי להם שאת צרודה, צרודה, מה אתה יכול לעשות עם מרצה צרוד? ואני אומרת, לא, אני הולכת את זה. וזאת הייתה הרצאה לפני הרבה שנים, אז למדתי את זה. אודיטוריום על שם מייקל דאגלס, או קירק דאגלס, אני עומדת שם עם המיקרופון על הפודיום, ואני אומרת לכולן, Hi, my name is Efrat Barzel. The last place I want to be in now is here. I don't have a slight of an idea what to tell. בקיצור, את כל הפחדים שלי פשוט נתתי להם. ונעמדה אמריקאית אחת מדהימה, והתחילה למחוא לי כפיים. ועוד אחת לידה, ועוד אחת לידה, וזה כבר לא שינה. מה היה נושא ההרצאה ועל מה דיברתי. כי לכולם יש פחדים וכולם עם חששות, וזה שאתה באמת מבין את מי שיושב מולך בנימים שלו, זה מה שגורם את הביחד הזה ומאפשר לצאת באינטרסובייקטיביות הזאת עם משהו החוצה. לגמרי. יש עוד דבר אחד חשוב מאוד, שאני, יש לי את ההרצאה הזו מרצה דוב או מרצה טוב,
ובהרצאה הזו אני מדברת על נושא מאוד מאוד מעניין. האם חשובה האמת בהרצאה? האם השקר או השקר או אמת? מה חשוב? רק אמת, לא? זו שאלה שנשאלת. כי ישנם אנשים שכמו אחד שפגשתי אותו בכתובים, שהוא סיפר, הוא היה בן 91, והיה לו מספר על היד, והוא סיפר את הסיפור שלו של השואה. והאיש היה מבוקש בכל ארצות הברית, לא היה מקום אחד שלא ביקשו אותו שיבוא וידבר. ובסופו של עניין, אני מקצרת ומקלקלת, מסתבר שהמספר שהיה לו על היד, זה המספר שאנחנו רואים בהרצאה שלי על הקבר של פרימו לוי. הוא פשוט לקח את המספר, לקח את הסיפור של פרימו לוי, ופשוט דקלם אותו מול אנשים. מה, הוא חשב שלא יעלו עליו? כאילו מה? שנים לא עלו עליו. שנים, במקרה עלו עליו. ולכן אני שואלת, ולפעמים, ואגב, יש לי עוד מרצה אחד, שאני הפסקתי את הפעילות שלו, כי הוא מספר סיפור שהוא לא נכון. אבל ברמה, והוא מרצה, כשאנשים שמעו אותו, אני התלבטתי להפסיק או לא. חוגי בית, אנשים, בחו, התלהבו. דליה, מה את עושה? אני צריכה להיות ישרה עם עצמי, ודיברנו על זה שאני ישרה וישרה. ופשוט הודעתי לו שאני לא רוצה שהוא ירצה אצלי יותר. סוגריים, יש מקומות שעדיין מערכים אותו. לא מעניין, אצלי הוא איננו. ואני מאמינה שהדבר הכי נכון למרצה, הכי נכון, מעבר לכוח שיש לך וליכולת ולזה, אתה לא מפחד, אין לך פחד קהל, דבר ודבר אמת. תודה, דליה.